17 של דוקו, של טוקוטו, בשני בדרייבין, 78-77, עם 24 של טוקוטו, משחק בלי ג'קובן בראון. בחצי גמר הגביע, הפועל ניצחה 90-80. בראון עם 30 נקודות ותשעה אסיסטים. האם הפועל תל אביב יכול לנצח דרבי רביעי העונה ללא מענה? מכבי תל אביב מול הפועל תל אביב. אסתר עולה כדור הפתיחה, מתחיל עם... כדור ראשון עם אבנס. נצא לעבור שם את ג'קובן בראון. פתיחה על הקווי בול כדור. הפועל תל אביב פתחה עם גיל בני על ווילבקין וג'קובן בראון על אבנס. קינן אבנס בא מאולי נקודת האור העיקרית של מכבי תל אביב במשחק מול הפועל חיפה. ומנסה לבסס את זה כבר על ההתחלה. פועל ההתקפה עכשיו עם ג'קובן בראון. שיר את הכדור שלו ליאנג עם הניסיון הזה, והכדור שלו הולך טוב לשלוש. שני מפתחות להפועל תל אביב, ושניהם היו בזריקה אחת. גם ג'יימס יאנג וגם שלשות. אתה רוצה לנצח את מכבי, זה בא מהשלוש. צריך להגיד, הפועל תל אביב בכל המשחקים מול מכבי תל אביב, הפצצת שלשות, בניגוד לרגיל שלה, מה שנקרא, בליגה. הנה הניסיון, בוא נראה רגע את זה. הכדור הזה בחוץ, עוד עדיפה אחת, בני מנסה להגיע. ובידיים של אבנס. הליגה הפועל תל אביב קבוצת שלשות לא טובה. הכי גרועה מגיעה למכבי תל אביב, 41% מהשלוש. אבל זה גם, אתה יודע, ראינו את זה פה ניב גם במשחקי היורוליג. מכבי תל אביב, ובטח מכבי תל אביב של אבי אבן, היא קבוצה שנותנת לזרוק משלוש, הרבה מאוד תלוי באחוזים של הפועל במשחק של היום. קפלן ומנה הם מלווים אותנו הערב. בוא נשמע חדשות קריאות משניהם. קפלן, נתחיל איתך. טוב, מכבי תל אביב מנסים לדבר רשמית על כך שהם מתעסקים בעצמם לקראת המשחק הזה שבמקום אחר לעומת שלושת הדרבים הראשונים. השחקנים מדברים במונחים קצת אחרים, מונחים של נקמה. בגדול יודעים הפסד במכבי תל אביב שהפסד במשחק הזה, כולל ביקור בדרייבי ביום ראשון הקרוב, זה משהו שיהיה מאוד קשה למכבי תל אביב להתאושש ממנו מנטלית, ולכן המשחק הזה מסמנים אותו כמשחק החשוב בסדרה. בהפועל תל אביב מדברים על שני אתגרים לקראת המשחק הזה. קודם כל ביקש דני פרנקו והצוות המקצועי מהשחקנים לא לחשוב על העובדה שהם ניצחו שלושה דרבי ועל כמה קשה יהיה לנצח עוד שלושה כאלה. מבקשים לקחת את זה משחק משחק, וגם מדברים על מעבר לא פשוט מהמשחקים ככה בתופת יחסית נמוך של הבית התחתון למשחקים האלה. מבקשים עשו הכנה מנטלית במיוחד לקראת זה. תודה. הפועל תל אביב עד עכשיו חמש שניות התקפה וזורקת בעיקר מבחוץ. ווילבקין נמנן עלי עכשיו על בני וסוגר אותו טוב. נמנן לא מצליח לעשות שם סל וווילבקין עוצר בעבירה. הרבה מאוד עצבים והתרגשות בפתיחה, ואתה רואה בשתי הקבוצות ידיים רועדות, עיבודי כדור, החלטות לא טובות. 7:42 על השעון, 3:2. העולם כמעט מלא לחלוטין, האווירה, אווירת הנוסל טובה. שבע 40 על השעון, מכבי תל אביב להתקפה עכשיו עם סקוטי ווילבקין. גיל בני נצמד אליו. אולי ווילבקין. 10 להתקפה. שחרר את עצמו לזריקה, ורגע, שם. הייתה עבירה של בני, ואחר כך הייתה עבירה של דרק וויליאמס בחסימה. בואו נראה מה מכל זה שרקו. ונראה שאת העבירה של בני, כן. עבירה נגד בני, עבירה ראשונה. מנקו קם להתלונן, אסתר מבקש ממנו להרגיע את העניינים. לא לייצר כאן איזושהי פרובוקציה להלהיט את העניינים. בוא לא להירגע, להירגע. ווילבקין. שטח הכדור שלו עכשיו לוויליאמס. סורקין מקבל אותו עכשיו. שלושה אדומים עוטפים אותו. סורקין מסתפך ומאבד את זה. זלמן סום משחרר את זה קדימה לג'קובן בראון. מעביר אותו לזלמן סום. חופשי לגמרי, מטייד עד הדבר. כרגיל, פיק אנד רול פשוט דרך האמצע, מפרק את ההגנה של מכבי. אבנס. לוקח את הזריקה לשלוש והכדור שלו נכנס פנימה, ואנחנו בשוויון חמש. בינתיים ירידה לא טובה של מכבי תל אביב להגנה, יאנג, אבל סורקין מגיע מאחור
ומוריד את הכדור הזה, הנה ננה לי קדימה, ווילבקין רוצה את זה. הנה הולכים אליו לשלוש, והכדור שלו נכנס. 8-5 מכבי תל אביב. שלוש. זהו. לא ג'ק קובן בראון, הרבה תלוי ביכולת של האיש הזה. מעביר את זה לגיל בני. הוציא את זה ליאנג עם הניסיון משלוש, ויאנג חד מאוד. התקפה הראשונה של הפועל תל אביב שיש בה שלוש מסירות והיא נגמרת בשלושה. קצב במשחק עד עכשיו, הבלבול, הבלגן הזה, דווקא טובים למכבי ולא להפועל. למכבי השחקנים מהיכולת האישית יפלו יותר חיים להצלצה. אליופ לדרק וויליאם שהמתין שם מאחורי ההגנה וגומר את דוידן אבנסי מאסיסט. 10-8 מכבי תל אביב, קצב טוב, צמוד, מעניין כאן בדרבי. עבירה תוקף סלמנסון, ראשונה שלו. עשר שמונה זו התוצאה. אבנס לוקח את זה לשלוש, קצר. קוטו אוסף את זה, נותן לחברים שהצטרפו. מכבי יצרו. לא ברור לי למה. למה? חשבו שזה צעד. לא ברור לי למה. חשבו שיש צעדים, לא... מה זה חשבו? שופטים אומרים להמשיך להמשיך והכל בסדר. חשבו זה כשהשופט שורק. נכון, שוויון עשר. אבנס להתקפה מול ג'קובן בראון. אנלי, סורקין, דרק וויליאמס, צעדים. דווקא מכבי זיהתה יפה את המיסמט שנוצר באמצע בין וויליאמס לבין ג'קובן בראון אחרי חילוף בהגנה של הפועל, אבל דרק וויליאמס מגיע עם מעט מאוד ביטחון. אם ראית את המשחק נגד הפועל חיפה, צעדים קריטיים שלו גם בדקות האחרונות, שם דרק וויליאמס כרגע לא השחקן שמכבי רוצה לראות. מזכיר של מכבי תל אביב, ועל הספסל יש את ג'לן בראון שישחק הערב במקום ז'יז'יץ'. דווקא מפגש שלו מול הפועל היה לו אחד השנה. כן, 19 נקודות. כן, היה מפגש שמוצלח. עד עכשיו שבעה עיבודי כדור לשתי הקבוצות, הרבה עצבים, הרבה חוסר דיוק. ג'לן ריינולדס כמובן, וויל בקין. אמר שמכבי הייתה רוצה שעל הספסל ג'לן בראון. סורקין בינתיים משלים. אבל אם להאמין לאתר האינטרנט, הוא בטח בתוכניות שלה לעונה הבאה. וויל בקין עם הכנסת הכדור לרומן סורקין. חילוף והפועל בני יורד, ברטי מור על המגרש. רואים בשתי הקבוצות שכשעושים מהלכי כדורסל, ההגנות מתפרקות די מהר. הפועל עשתה את זה בצד אחד, עכשיו מכבי בצד שני. לא הולכים לזה עד עכשיו כי יש עודף אדרנלין אצל שתי הקבוצות. סורקין מדייק מן הקו ונותן למכבי עוד שלוש. פועל ההתקפה עכשיו, גם ברטי מור. אותו עכשיו, סלמנסון, מועד שם בכדור, אבל עבירה. עידן סלמנסון ידע דרבים מאוד טובים, והפאול פה הוא לא בגוף, הוא ברגל למטה, הסורקין שפשוט מעט שם לו רגל. קובי בראון יכניס. כדור נהדר שלו ושתי נקודות קבילות של יאן. יאן כבר עם 8 נקודות הערב. יאו אבנס עושה את זה לוויל בקין לעוד שלשה ונכנסת לו. תגדיל גארד טו גארד זה דבר שאנחנו לא רואים הרבה, לא רואים מספיק במכבי תל אביב. יש פה עבירה על החיתוך הזה. חילופים, בלייטר ייכנס במכבי תל אביב, זה יהיה החילוף הראשון של אבי אבן הערב. והפועל ג'וש אורנס. התנועה של ווילבקין בצד הרחוק מהכדור,
שוב, דברים שחיכינו לראות ממכבי לאורך כל העונה, מעט מאוד מהמהלכים של מכבי היו חדירות והוצאות של גארד לגארד, לאבנס לווילבקין, ווילבקין לאבנס, וזה היה חסר מאוד במשחק שלה לאורך העונה. נאנלי וסורקין ירדו, ריינולדס על המגרש יחד עם בלייזר, והפועל כאמור אורנס בפנים. בינתיים טוקוטו עם הנקודות. וויליאמס לוקח את זה עד הסוף. טוקוטו. בינתיים התקפות של 3-4 שניות בשני הצדדים. קצב רצחני. אבנס אוסף את זה. וקובן עוצר אותו בדרך. וגם עבירה. הגנה אישית פשוט גרועה, בעיקר של הפועל תל אביב. אף אחד לא אוסף את קינן אבנס. נותנים לו לקבל תנופה פה. ברגע שהוא מקבל תנופה, אי אפשר לעצור. זמן להציג את חידת המשחק של שתי הקבוצות יורדות לפסק הזמן. כמה פעמים נפגשו שתי הקבוצות ברבע גמר פלאו? אם אתם בקיאים ויודעים, תכנסו לפייסבוק מסנג'ר של ערוץ הספורט. אופל מוקה. Less normal, more mocha. אופל. כמו חדש. מגדל פיקס. בלי השתתפות עצמית ובלי שהפרמיה תתייקר. קולומביה, made for outside. מחמן, אשראי לעסקים, איתך במאני טיים. מחמן, איתך במאני טיים. קיה ספורטאז' החדש, מעוצב, בטיחותי ומתקדם הרבה יותר. כנאפה אותנטית עשירה בגבינה, בטעם מנצח ובמחיר מנצח. של ויליפוד. נהיה פתיחת המשחק. נכס לכבודו של אנטה ז'יז'יץ, משלט ענק. ז'יז'יץ שכאמור לא נמצא כאן, לא ייטול חלק בסדרה הזו. הוא מתאושש בביתו אחרי האירוע מאוד מאוד מלחיץ, מטלטל שקרה כאן. כאן הכל תל אביב, כמובן, ברוח ספורטיבי, כוחה את הפיים להחלמתו. NBC 2014, זו התוצאה כרגע, הפועל עם 4 עבוד קבוצתיות, מכבי עם 3. מה נעים אנחנו איתך? דני פרנקו אומר לשחקנים שלו שהבעיה המרכזית עד עכשיו בפתיחה היא קבלת ההחלטות שלהם בהתקפה. הוא אומר שממהרים ומכריחים לקחת זריקות, ולא רק שהן זריקות לא טובות, הן גם לא מאפשרות לשחקנים שלו לחזור מהר להגנה, וככה מכבי תל אביב מצליחה לייצר נקודות קלות. טכנית לספסל של מכבי מאירוע שלא ראינו. אבי אבד שם בשיחות עם אנשי הספסל שלו, מבקש מהם לשבת. וקובן בראון בינתיים מן הקו עם נקודה ראשונה הערב. מכבי בלייזר ורנולדס נכנסו. עכשיו הרכב שמעביר את דרק וויליאמס לשלוש יחד עם ווילבקין ואבנס. ואני מניח שזה, גם עם הנטייה של בלייזר לשחק בחוץ, אמור לשחרר את רנולדס לפעולות של אחד על אחד מתחת לסל. אבנס מוסיף עוד אחת, היתרון עומד על 6. 3:33 לסיומו של הרבע הראשון, 21:15. האדומים להתקפה עם ג'קובן בראון, מחפש על שדה ראשון עכשיו. מכניס אותו לאורנס. ושוב, הגנה לא מספיק טובה של מכבי תל אביב, מאפשרת לשחקני הפועל לטייל ללעבים כלילים. בכל פעם שאחת מהקבוצות עושה מהלך אלמנטרי של כדורסל, ההגנה השנייה מתפרקת. ווילבקין, וויליאמס, חפשים את ריינולד שם, על אורנס, עושה את התנועה ומחטיא. לייטר מנסה לתקן, אבל לא מצליח. וקובן בראון, עם הזריקה לשלוש, הכדור בחוץ, ווילבקין. כדור חוזר, לוקחים לו את זה, אבל דרק וויליאמס שם נמצא כדי לאסוף את זה. חזרה לווילבקין. בלייזר פינה אחת, אבנס פינה שנייה. ווילבקין הולך לפינה של בלייזר שמחליט לחדור. ונעצר בעבירה. כמו שאמרת, שני שחקנים בפינות ועושים מהלך דרך האמצע עם רנולדס.
מכבי כצפוי משחקת בהרכב הזה, פור אאוט, ארבעה בחוץ, ריינולדס בפנים, ויאנג עם עבירה עצלה מאוד, שולח את בלייזר לקו. אילוף במכבי תל אביב, ווילמס ירד, ג'יי כהן על המגרש, והפועל קולשו בפנים. אתם בוחרים את השחקן המצטיין במשחק, עושים זאת בפייסבוק מסנג'ר של ערוץ הספורט. מקסימום באימונים, מקסימום בתוצאות. אבקת חלבון ווי של גו למקסימום תוצאות. גו. דלתות פנדו, דלת הפנים המועדפת ביותר בישראל. חלאס, תנו לאכול. פטישון? לך על הנטר. הנטר, אל תהיה ילד. מכבי תל אביב גם יפתח זיו עכשיו על המגרש. הפועל שוב רצה קדימה, בלייזר עודף את הכדור הזה. צריך להציל שוב ירידה איטית של מכבי תל אביב להגנה, עופר, פעם אחר פעם. כן, אבל... הפועל ממהרת להכניס כדור. לא ברור למה הפועל תל אביב משחקת ככה, ועכשיו לא רק אני אומר את זה, אמר את זה גם דני פרנקו בטיימאוט האחרון. הפועל תל אביב, אם היא תלך עם הקצב המטורף הזה, זה לטובת מכבי, שהיא יותר עמוקה ויותר מוכשרת. זה קובי בראון. מול בלייזר. מוצא את הזריקה הפנויה מהפינה, הכדור הזה נעדף, ג'יי כהן לא מגיע אליו, אורנס לוסף את הכדור החוזר, אבל למי הוא מוסר? לוויל ביקין, וקובי בראון עם העבירה. זו עבירה שנייה שלו כדומני. שנייה. עם המשך הבחירה לשחקן המצטיין במשחק בפייסבוק מסנג'ר של ערוץ הספורט. It doesn't matter who you are, you should have the opportunity to explore nature. עכשיו בפלאפון, סדרת גלקסי S22 עד 2,000 שקלים הנחה בהחזרת המכשיר הישן. פלאפון. לא מצליחים לקרוא את הכתוביות? אז באו לבדיקת ראייה חינם בחדרי הבדיקה של קרולינה למקה ברלין. רעבים? אנחנו במרחק נגיסה. בורגרס בר, כוכבית 2242. תודה. 2-12 לשירו של הרבע הראשון. 25-17, זו התוצאה. פועל תל אביב, איתו קוטו, פעולה טובה מאוד שלו. וגם עבירה. עכשיו התייעצות בין השופטים. לא. מצליח גם לאבד את הכדור וגם לתת לעצמו אסיסט באותו מהלך טוקוטו, אבל עוד פעם, הכל מתחיל מההגנות לא קיימות בכלל. שחקן עובר פה דרך האמצע, אף שחקן של מכבי לא אוסף אותו. שחקנים של מכבי מדברים אחד עם השני. לא, הוא יכול לעודד. לא, אין שליטה בכדור, הכל בסדר. תחזיב, נכנס לוויכוחים חוקתיים עם אסטרון, יותר טוב יזיזו את הרגליים בהגנה. לייזר ירד. נענה לי חזר. מקוטו מתאיר בכדור הזה, מביא את הפועל תל אביב ל-20, מכבי תל אביב ל-25, שתי דקות בדיוק. עד לסיומו של הרבע הראשון, כל שום מול וויל ביקין. וכהן חזרה וויל ביקין. מינוס בכלל לא מקבל כדורים. ננלי מסדר לעצמו זריקה פנויה, אבל ננלי מיד לא טובה. זיו אוסף את זה לוויל ביקין עם השלשה שלא נכנס. ג'יי כהן כדור חוזר השתיים שלו. מכבי שולטת לגמרי בריבאונד ההתקפה, זו תופעה שחזרה בכל הדרבי, וזה בין השאר נובע מזה שהפועל משום מה סומכת על אורנס שיעשה את זה עם הניתום שלו, במקום לעשות את זה עם בוקסר. מתרחזים להתקפה עכשיו. נסה להיכנס שם לג'קובי בראון, הכדור בורח. יישאר של מכבי תל אביב, יהיה חילופים. בלייזר שרק ירד, כבר חוזר. במקום סקוטי ווילביקין, שיקבל מנוחה ראשונה. ג'קובי בראון יורד על שתי עבירותיו, גיל בני חוזר. שני המאמנים מנסים איכשהו להשתלט על הדהירה שקורית פה, איכשהו לרתום את הסוסים האלה שיתחילו לנוע באיזה כיוון קוהרנטי. והדאגה היא כמובן הרבה יותר של פרנקו. מכבי בסוג המשחק הזה, זה לא שזה מה שאבי אבן רוצה לראות, אבל זה יותר טוב. וכהן יעיף תחזיב עכשיו מול גיל בני.
מרים לוקח אותו, נסה לעבור, אורן שם מולו, נענה לי לשלשה, נענה לי עם יד לא טובה, כדור הזה יוצא החוצה. חנקו גוער בכל שלום ואומר לו, תפסיק לרוץ למתפרצת שאין לנו את הכדור. מכבי מנהלת פה התקפות של שתי דקות. אבנס חוזר. קום ג'יי קוין. השחקנים עוד לא יודעים שהם בפנים, הם כבר בחוץ. כן. לייזר. כולה אנחנו ברבע הראשון, תראה כמה חילופים כבר יש לנו. מתעזים, משאירים אותו לזריקה פנויה. מחטיא, ריינוס לכדור חוזר. עבירה עליו. תגן שם. עבירה לב... 2-2-2. קמתי תל אביב כבר עם 7 ריבאונדים בהתקפה, לעומת 4 ריבאונדים בהגנה של הפועל. רואים סברה ראשונה. כדור לג'לן ריינולדס. ריינולדס. 46 שניות אחרונות של רבע ראשון. עמוס מאוד, מרגיש כמו מחצית הרבע הזה. 28-20. אוהנס, בארטימור. טוקוטו. קוטו פעולה טובה, על בלייזר, שמירה רכה מאוד של אוף בלייזר. נורא פשוט, לך לסל, תיכנס דרך האמצע, יהיו לך שתי נקודות, זה נכון בצהוב וזה נכון באדום. יש הנקודות לטוקוטו, בינתיים דנה לי מוריד לריינולדס, שנחסם פעם אחת, ונלקח ממנו הכדור, והנה מתפרצת אורנס, לברטימור עם השלשה, והכדור שלו נכנס, והפועל מצמצמת, וזה רק 3. למכבי, עכשיו המומנטום אדום. ריינולדס עם שנייה האחרונה, זהו סיומו של רבע ראשון שהיה בו הכל, 28-25. ייכנסו לאתר ערוץ הספורט, ענו על החידה היומית ואולי תזכו בשובר מתנת. עד 45% הנחה בביטוח המקיף, וגם אין השתתפות עצמית למצטרפים חדשים. יש לכם מכשיר דור 5? תתקדמו לחבילת 5G של סלקום. שזה. סלקום. סיזר רוביקון, בטכנולוגיית סיזר פלאם. עכשיו גם במטבחי חוץ מודולרי. יש רגעים שאסור לך לשכוח. זל פור יו, תפתיע אותה. דלק אוף, רכב חשמלי און, בלעדי באלדן. ג'ק ES2, החל מ-125,000 שקלים. אלדן. תמיד פתחה את המשחק עם שלשה וסוגרת את הרבע עם שלשה של ברטימור. ושלשות, כמו שאמרתי בהתחלה, הנה השלשה הראשונה. האסיסט היפה הזה של גיל בני ליאנג. שלשות הם המפתח מול מכבי תל אביב, בעיקר מכבי תל אביב של אבי אבן. תסתכלו על זה, תסתכלו על האחוזים של היריבה כשמכבי מפסידה, על מספר השלשות. זה מה שהפועל תרצה להשיג. בינתיים היא ב-3-9 מהשלוש. דווקא מכבי יותר טובה משהיא טובה בדרך כלל. בני אבדיה מתקל על הלוח ורואה 28-25, רבע שני שיוצא לדרך, דיווח כפול. קפלן ומנעים, בבקשה. טוב, אבי אבן מאוד קצר בדברים שלו, מדבר קצת על יותר מדי זריקות פנויות של הפועל תל אביב ברבע הראשון, עוד התאמה קטנה בהגנה, התאמה קטנה בהתקפה, וזהו, משחרר אותם. דני פרנקו אומר לשחקנים שלו, הכל עניין זה להכתיב את הקצב, מבקש לשחק קצת יותר לאט, להעיד גם את מכבי תל אביב, הוא אומר, הסיבה שמכבי קולעת 28 נקודות, זה כי אנחנו מאפשרים להם הרבה יותר זריקות מהשדה, או במילים אחרות, מאפשרים להם הרבה יותר מדי ריבונדים בהתקפה. תודה. ריינולדס עם העבירה תוקף, עבירה שנייה שלו. ריינולדס יתחיל להתעסק בשופטים ולהתעצבן על עצמו ועל כל העולם. ועם התנועות המוגזמות האלה, שאם אתה זוכר, גם עלו לו נגד ריאל מדריד בעבירה בלתי ספורטיבית. אם ג'רי ריינולדס היה חותך את השטויות, הוא היה שחקן כל כך הרבה יותר טוב. ובטח ובטח צריך להבין בערב כזה שאין ג'יג'יץ' כמה בעצם מונח על הכתפיים שלו, הוא לא על תקן שחקן משלים, אלא על תקן שחקן מאוד מרכזי היום מבחינת אבי אבן. ובינתיים הוא יורד על הספסל, ג'יי קוין במקומו, והוא לוקח את הכדור החוזר. ווילבקין.
שולח את זה עכשיו לאבאס, דן עלי כבר בצבע. עכשיו יוצא כדי לקבל. מול זלמנסון, הייני ייקח אותו, לוקח. מוציא את זה לוויליאמס. ננסה לעבור שם את אורנס, לא יכול, שש שניות להתקפה. ננלי פנוי, וננלי קולע את השלושה. מכבי משחקת עכשיו עם 5 שחקנים עם הפנים לסל. כשהמשחק יהיה משחק של חדירות והוצאה, וכשהפועל תל אביב תרדם על שחקן שנמצא בתנועה כמו ננלי, היא תחטוף שלושה, כולל מג'יי כהן. זלמנסון עם ברטימור. הנה השלושה של בר. הכדור שלו, בפנים. ברטימור. וויליאמס, לעוד שלשה. לא נכנס את ג'ייקון, נתפס שם על ידי זלמנסון. שופט קרוב ושורק, זו שנייה של זלמנסון. מה שעוד קורה בערכים כזה, כמו של מכבי תל אביב, עם הרבה מאוד זריקות משלוש, זה כמובן הריבאונדים ארוכים ביותר מזה, השחקנים נמצאים כל הזמן בתנועה, אז קשה לסגור אותם. ולשחקן כמו זלמנסון, שתופס מסה מתחת לסל, אבל בתנועה הוא יותר איטית מאחרים, עוד יותר קשה, עשה פה עבירה על כהן. זה הרכב שמכבי הגיע אליו באילוץ בגלל העבירה של רנולדס, אבל הוא יכול להיות מבחינתה הרכב מאוד יעיל בדקות הקרובות. אבאס מכניס. עבירה נגד ניק בניש. עבירה שנייה. אבנס מכניס את זה לווילבקין, מול ברטימור. רוצה שם את אבנס על יאנג, גרס על וזה טוב. וויל בני. עביר אותו לזלמנסון. על ג'יי כהן נחסם שם, עבירה עליו. זלמנסון פתח את הרבע הזה עם שני פוסט-אפים, אחד על ג'יי רנולדס, אחד על ג'יי כהן שלא הצליחו. אז עכשיו הוא מקבל את הכדור באמצע הצבע ומנסה ללכת לסל. אני לא בטוח שמבחינת הפועל תל אביב, האופציה הכי טובה שיש זה מהלכים כאלה של עידן זלמנסון. יש לה על המגרש את יאנג, היד של לוחמה, הוא צריך להיות איש המטרה שלה. הטובה יש לזלמנסון, נקודה שלישית שלו הערב. אבנס להתקפה עכשיו, מול בני. וויליאמס. וויליאמס. חזרה לאבנס. וויליאמס. אבנס. לשלשה. כדור נכנס ויצא. הפועל עברה לאזורית. לא למרות, אלא בגלל שמכבי עם הרכב הקלעים הזה, כשהמשחק הוא משחק של חדירות והוצאה, העובדה שבאזורית אתה לא צריך לרדוף אחרי השחקן מקלה עליך. פעולה מצוינת שם, תיאום, וברטימור אומר תודה לזלמנסון. מכבי פשוט לא רודפת אחרי השחקן, זה פותר לך את הבעיה. 33-32. אבנס עם ההתקפה, מעביר אותו לווילבקין. הולכים לננלי, בורח מהשחקן שלו כדי להיכנס, הוא נסיים את זה ונסיים את זה בשתיים. מכבי ביתרון 3. צמוד בינתיים כאן בהיכל. בני. יאנג שמה מנסה להשתחרר, ננלי בעקבותיו, עכשיו ווילף נצמד אליו. אורנס וברטימור עם 5 שניות שנותרו להתקפה. בני לשלוש, והכדור שלו נכנס, גיל בני משיג את השוויון, שתי נקודות, כמעט שוויון, 35-34, הייתה שם דריכה. אבנס. ננלי, לג'יי כהן עם זלמנסון, חזרה לננלי, בני לוקח לו את זה נקי. עבודה טובה מאוד של גיל בני. ברטימור. יאנג, יש לו זמן לכוון, וגם לקלוע, והפועל עולה ליתרון.
מהלך מצוין של דני פרנקו עם המעבר לאזורית, שלא רק בלבל את מכבי, אלא גם מאפשר לצאת מאזורית כזאת עם שלושה לפנים, אתה מהר מאוד יוצא למתפרצת, מה גם שמכבי הייתה עסוקה בלהביט על הכדור. 37-35 לאדומים. חוגגים זריקה מהחצי, אנחנו נראה את המהלך האחרון של הפועל תל אביב, אבל תעקבו בריצה אחר קינה לבנס, הוא כרגע הכי קרוב במכבי לחצי. תראו מה קורה, כשבר תימור מוסר לג'יימס יאנג, אבנס הולך לסגור לריבאונד את אורנס, במקום ללכת לכדור. הסוג הזה של בלבול הגנתי שהיה קיים בשתי הקבוצות, הוא מה שמעמיד אותנו על התוצאה הגבוהה שאנחנו רואים עד עכשיו. מכבי תל אביב עם ג'ון דיברטולומיאו על המגרש עכשיו, גם סורקין חוזר. את כולם! פועל תל אביב עם בני, עם בר תימור, יאנג, אורנס וזלמנסון. דיבר תולומיאו. מול בר תימור. עבר את זה לאבנס. סורקין מקבל את זה. אני, היות ואני טוען מאמצע העונה שרומן סורקין צריך לשחק יותר וצריך להיות ארבע העתיד של מכבי תל אביב, אז אותי זה בטח לא מפתיע, בטח בליגה שלנו. רומן סורקין אתלטית, הוא שחקן יורוליג לחלוטין, ובליגה שלנו יכול לחגוג. קובן בראון עומד להיכנס, בינתיים יאנג עם שלוש עבירות יורד על הספסל וקובן בראון במקומו. הדבר העיקרי במהלך האחרון היה שהפועל הייתה באיזו אזורית מתחלפת, כשהשחקנים שלה מדברים אחד עם השני ומראים לאן ללכת, ובתוך כל זה, מה שאסור שיקרה בשום הגנה, בטח לא באזורית, סורקין פשוט עובר דרך האמצע ומגיע אל מתחת לסל. יופי סורקין! ודק סורקין! זה אומר שאתם מרישים לרבות! פועל להתקפה עכשיו עם בני. עלו עוד יוצא החוצה. פועל עכשיו בהרכב מאוד נמוך עם בני, תימור ובראון. זה אומר שלמכבי יהיה יתרון בעמדות הגארדים שהיא צריכה לנצל. דיבר תולומיאו. שש שניות נותרו להתקפה שעדיין לא החלה. ננסה להרים את זה לסורקין שם מתחת לסל. ועוד שתיים של רומן סורקין. רך מאוד, ג'וש אורנס. רך מאוד. וקובן בראון. זלמנסון. הנה הזריקה שלו, זה הטווח שהוא אוהב. זה גם, האלבו זה הבלטה שלו. דיבר תולומיאו. סורקין, וויליאמס, ווילביקין, דיבר תולומיאו, עם הזריקה, כדור לא טוב שלו, ברתי מור אוסף כדור חוזר. פועל יכולה להחזיר לעצמת היתרון. גם ג'ון דיבר תולומיאו נהיה איזה סוג של תחנה אחרונה, הוא יותר מדי התאהב בזריקה של עצמו. הנה ברתי מור, עם דיבר תולומיאו, מנסה לחדור, ומסיים את זה מצוין, ברתי מור. 8 נקודות, 10 נקודות לברתי מור. כמה שהשחקן הזה חשוב להפועל. דיבר תולומיאו. ווילביקין לשלשה. בחוץ, וויליאמס כדור חוזר מעל זלמנסון. מחליט לקחת אותו, ומחטי. וקובן בראון כדור חוזר. כדור זה נשלח לאורנס. שתי הקבוצות משחקות מאוד מבולגן. דיבר תולומיאו.
ווילבקין. 3 דקות 50 שניות למחצית. סילדי ברטולומאו עם 6 שניות שנותרו. עוד כדור אחד לדרק וויליאמס לסדר לעצמו את המצב. כדור יפה של די ברטולומאו. יהיה כאן פסק זמן של פאקו. השידור בחסות. הכירו את ביונד, כרטיס הכניסה שלכם לעולם של חוויות מעבר לדמיון. הבינלאומי ביונד. וודקה מונבלן, הוודקה הטובה בעולם. רמינגטון, רמינגטון, רמינגטון! איזה טורבו בוסט! לעוצמה ומהירות, בהתאמה אישית לשיער שלך. SCE מציגה, Be the One, שבוע פתוח להנדסה, מדעי המחשב, תקשורת חזותית ואדריכלות. מבצע אביב ברשת ניקולטי, עד 50% הנחה על קולקציית 2022. ניקולטי. יזם נדלן, הלוואות לרכישת נדלן וקרקעות עד 50 מיליון שקלים. פנינסולה, אנחנו לא בנק. אלה השידורים הקרובים שלנו, נוף הגליל מול הפועל חיפה בשבת בשבע בערב. בתימור עם מחצית ראשונה יוצאת מהכלל, 10 נקודות בלי החטאה, לוקח פה את די ברטולומאו לטיול ומנצל לא רק את זה, הנה גם בפעם הזאת, זה לא רק שמירה אישית לא טובה של השחקן ששומר עליו, אלא שאמצע הצבע של מקבי זה no man's land, אין שם אף אחד. תגיד, כאוהד הפועל חיפה, אני יכול לבקש שלא ישדרו אותה? בקשתך תידון. לגמרי, לצערי לא תתקבל. 3:39 על השעון. כאן במחצית הראשונה של המשחק הראשון בסדרת רק מר הפלייאוף בדרבי תל אביב. פועל התקפה עכשיו עם ברטימור וקורבן בראון. הולך עד הסוף עם זה, הוא מסיים בשתיים. והנה מסירה שהולכת ישר לידיים של טוקוטו, עבירה עליו. מהלך חכם של טוקוטו, גם החטיפה וגם, שאם תראו, הוא נמצא בתנועה לסל, אנחנו קודם כל רואים את הכניסה הזאת של בראון כרגיל, חסימה הכי פשוטה מפרקת את ההגנה של מקבי, וסורקין במקום לשים גוף בין בראון לבין הסל, הולך לחסימה, ג'קובן משתמש יפה בטבעת, ואז אם נראה את החטיפה של טוקוטו, תראו את הסיטואציה שיש לו. ג'קובן בורח לשלוש, הוא חושב על זה, אבל אחר כך הוא מבין שתהיה לו עבירה, ופשוט הולך לסחוט אותה והולך לקו. מה העניין, אנחנו אצלך? דני פרנקו קודם כל מחמיא לשחקנים שלו על ההגנה האזורית הטובה, אבל הוא אומר, אנחנו יותר מדי רכים במאבק על הריבאונד, וכל העבודה ההגנתית הטובה פשוט יורדת לטמיון. מבקש שאם מכבי תל אביב, אם כבר היא לוקחת את הריבאונד והולכת פנימה, לעשות עבירות חזקות, לא לאפשר סלים קלים. תודה. טוקוטו מחטיא את הכדור הזה, דרק וויליאמס כדור חוזר. אבנס להתקפה, 3:15 נותרו למחצית. די ברטולומאו, תחנה האחרונה. הכדור הזה שוב בחוץ. התחנה שלו עונה, זאת הבעיה. וואו. זה שם לעבור, הולך לברטימור. 10 נותרו להתקפה. הוריד אותו לגיל בני, זריקה פנויה, אבל הכדור שלו בחוץ. די ברטולומאו עם הריבאונד, טימור בעקבותיו. אבנס מנסה להשתחרר שם מגיל בני, לא יכול. סורקין, אם זלמנסון נכנס איתו פנימה, זלמנסון צוחק. דקות לא טובות של מכבי תל אביב. הפועל עם המומנטום, ועם ברטימור. מכבי בהרכב שלא מצליח לייצר נקודות, וג'ייקובן בראון מחטיא. הנה המתפרצת עכשיו לקינן אבנס, ממתין לדי ברטולומאו ששוב לוקח את השלשה ושוב מחטיא. ווילבקין, רגע, די ברטולומאו נהיה יותר ווילבקין מווילבקין. אנחנו עושים את זה נכון, יש רק הבדל מסוים ביכולת, כן, בכישרון. אם אתה כבר ווילבקין, תהיה ווילבקין, יותר טוב. לא. כן, שוויון 44. ג'ייקובן בראון.
ווילבקין צוחה, שולח בית הכדור הזה על ידי ברטומיאו, דרק וויליאמס יגמור את זה. לא מאמין לך. זה נקרא משוויץ יוצא מיץ. אבל בסוף גומר את זה. אם נראה אחר כך, חטיפה מאוד חכמה של סקוטי ווילבקין, שיודע כשג'קובן בראון נכנס, איך הוא ימסור, אולי נראה את זה אחר כך. ברטימור. טוקוטו. הכדור בחוץ, ווילבקין כדור חוזר. עוד מעט חילוף כפול בהפועל. גם אורן, גם כל שוב יחזרו. סורקין בינתיים. ככה עושים את זה נכון. ומכבי תל אביב חוזרת למומנטום. 57 שניות האחרונות של מחצית ראשונה. 4 הפרש. ג'קובן בראון. רוצה לבד, רוצה לבד. משאיר את זה לבני עכשיו. ברטימור לשלשה, וזה נכנס, ברטימור, פנטסטי. 48-47. איזה דרבי נהדר, יש לנו כאן עד עכשיו. הבנת עד הסוף, מפתיע. בני לכדור חוזר, לברטימור. עבירה, דיברת אל אומרת. ברטימור פשוט מציל את הפועל אחרי שמכבי יצרה את כל החדירות, ופה חלק מהבעיה של שתי הקבוצות זה ירידה לא טובה להגנה. סורקין מנצל את זה שזלמנסון נשאר תקוע מתחת הסל בצד אחד ומקבל מסירה טובה מסקוטי לדן. יאללה, ג'קובן בראון כרגלו קודם מכניס את החברים שלו לעסק, גם בדרבי בגביע הוא כמעט לא זרק את השלב עד השלבים המכריעים. השאלה אם, אתה יודע, מה יכולת הקליעה שלו? כן, האמת שהוא פשוט לא כך טוב היום עד עכשיו, מה שכמובן לא אומר כלום על מה שיהיה בדקותיו. בדיוק, הבדל של שתי שניות וחצי בין השעונים, טוקוטו מתרומם מצוין, מכבי תל אביב לעוד כדור אחד. יש שם עבירה, רביעית קבוצתית של הפועל. 49 הפועל, 48 מכבי תל אביב. נהיה שבע. אחי. אסתרון על המזכירות כדי לבטא שעון. אתה מבטא שעון, נכון? פצק מן, אבי אבי בן אדם. אתה מבטא שעון עכשיו? 100%. אתה בסדר? 1-7. ייכנסו לאתר ערוץ הספורט, הנוהל אחידה היומית, ואולי תזכו בשובר מתנת. רק בוובי, בשתי דקות, תקבלו עד 9 הצעות לביטוח הרכב. אתם משווים בכלל? וובי, משווים וקונים ביטוח. פומה, המלבישה הרשמית של מכבי פלייטיקה תל אביב. פומה. לונן, have fun. אני מעודדת רק את מי שנותן לי מור. כמה מהיר, ככה מהיר. מגוון רכבים, עכשיו במסירה מיידית. ביי אנד דרייב. כשאתם מזכירים דירה לדיירים שאתם לא מכירים, אתם מאמרים, לבדיקת רקע חינם, ייכנסו לוויצ'ק. אורי סביר מזכיר לנו שהפועל הובילה במחצית בכל שלושת הדרבים, בשני הדרבים בהיכל, זה היה בנקודה. יש לנו שנייה שבע לדעת. כן. אבל אני אומר מהצד של מכבי, זה רבע, מה זה, שישי, אם אנחנו גוללים את חמש דקות ועוד חמש דקות ההערכה, שישי מהשבעה האחרונים שמכבי תל אביב סופגת הרבה יותר מ-20 נקודות. זאת אפשר לדבר על לרוץ ושהם יקלו 80 ואנחנו נקלע 90. בעיניי זה פשוט לא לשמור. הנה לבנס יכניס כדור, שנייה ושבע עשיריות. גילינסקי על המגרש בהפועל. אבנס להכנסת כדור מהירה לווילבקין, משחרר את הזריקה. ומחתית. סיומה של המחצית, הפועל ביתרון, 49. אורי סביר ניצח, שוב אורי סביר ניצח. אורי סביר תמיד מנצח. 49-48. כדורסל משחקים 20 דקות ואורי סביר מנצח. בוא נשמע את סורקין עכשיו עם קאפה. רומן, היו פה רגעים של אליופי ב-360, מצד שני גם הרבה מאוד רגעים שראינו עצבים אצלכם. מה מתסכל אתכם כל כך בינתיים? התוצאה, אנחנו בפיגור נקודה. לא שמרנו טוב על בר, על טוקוטו ויאנג.
שמע, אנחנו מפסידים בנקודה, זה הטבעים, צריכים לבוא מפוקסים למחצית השנייה ולנצח. עניין של אחד על אחד שאתם צריכים להרים את הרמה? אני חושב שזה גם קבוצתי וגם הכל, שמע, שאתה מוביל נקודה, מה זה משנה מה, מה קרה? בסוף אנחנו צריכים לבוא יותר מפוקסים, קלו עלינו הרבה... כפול, קפלן מתחילים איתך. שהוא במכבי תל אביב, דיברנו על הגנה, אבל גם קצת על דיפנס. אבי אבן אומר לשחקנים שלו שהתקפית הוא מרוצה, הם הגיעו למצבים שהם רצו, ושם צריך להמשיך, אבל ההגנה, קודם כל הגנת האחד על אחד צריכה להשתפר, כי 49 נקודות זה לא נתון שיכול לחזור במחצית השנייה. גם דני פרנקו בסך הכל מרוצה מהיכולת ההתקפית של השחקנים שלו, אבל הוא כן נוגע בשני אלמנטים עיקריים שבעיניו דורשים שיפור. קודם כל, האופנסיב רימון של מכבי תל אביב מבקש סגירה יותר טובה של כל השחקנים וגם ירידה יותר טובה להגנה בהתקפות מעבר. תודה רבה. מילית שנייה נפתחה על המגרש בהפועל בני ג'קובן בראון יחד עם טוקוטו, יאנג וזלמנסון. מכבי תל אביב עם אבנס ווילביקין, יחד איתם גם וויליאמס, סורקין ונאנלי. הנה טוקוטו, מחטיא את הכדור הזה, סורקין מוריד כדור חוזר, משחרר את זה לאבנס. כדור הולך לנאנלי. מול טוקוטו. בואו נראה, התלקחת עליו דריקה. ושם את הנקודות שלו, ומכבי ביתרון 5. מכבי פותחת עם שתי שלשות, אחת מתרגיל קלעים לסקוטי, דבר שגם אותו לא ראינו הרבה ומספיק, ודבר ש... ואחר כך מנאנלי זורק לבד, דבר שאותו ראינו יותר מדי. איבוד כדור, כדור של מכבי תל אביב. ההתקפה עכשיו זהו אבנס. עולה ג'קובן בראון. מה חוטף לו את הכדור. מצליח וזה יהיה כדור של הפועל תל אביב. שאלה משמעותית של הדקות האחרונות תהיה ניהול המשחק של הפועל תל אביב. האם ג'קובן בראון שהיה בסך הכל על טורים נמוכים במחצית הראשונה, מסוגל לא רק להתחיל לקלוע, אלא גם לנהל את המשחק של הקבוצה שלו. ובינתיים יאנג לוקח את זה כדי לחדור עד הסוף. וכאן שתי זריקות סורקין עם העבירה. אנחנו שוב רואים פעם אחרי פעם את הבעיה הזאת בהגנה של מכבי, של חיפוי של הקו האחורי. סורקין אחרי חילוף מקבל את ג'יימס יאנג, עושה כמיטב יכולתו, אבל אין מאחוריו שחקן שפוגש את יאנג בדרך לסל. ואז סורקין נאלץ לעשות עבירה. אתם מוזמנים להמשיך לפרוט, אז כאן מתנהל במשחק. בחיתוף מסנג'ר של ערוץ הספורט. משלוחה, האפליקציה היחידה שמחזירה לך כסף. יש משלוח, ויש משלוחה. גדול, ביטוח עסקים לכל גודל, החל מ-100 שקלים לחודש. מיד בקש. הוא יבקין להתקפה עכשיו. נהודיקה ניו קולקשן, עכשיו בחנויות. מכבי תל אביב עכשיו עם סורקין, מעביר אותו לווילביקין. מכבי תל אביב רק אופר מפציצה לשלשות. טוקוטו, בורח לו. ירידה מצוינת של קינן אבנס להגנה, וכן, יש הבדל גם, לא כל השלשות נולדו שבות. כשאתה עושה תרגיל יפה, כמו שעשתה מכבי בפוזיישן הראשון, ומריץ את סקוטי בסוף על חסימה לזריקה מהפינה, זה סיפור אחד. זה עוד זריקה לשלוש. כן. נענה לי קולע. שחקנים תופסים וזורקים, זה דבר אחר. ראש עכשיו חברים, ראש! ג'קובן בראון. זלמנסון מתחת לסל, משקיף את השתיים שלו. אנלי, וויליאמס, ניסה לקחת את זלמנסון, עבירה של זלמנסון. שלישית גם של זלמנסון. ואתם בוחרים את השחקן המצטיין במשחק, בפייסבוק של ערוץ הספורט.
summer collection. Lee Cooper, made to be different. ואז גיליתי שלמרות מה שאמרו, שילמתי ביוקר. גם מקררים לא קונים סתם, בודקים בעלה. MGEHS, שם את כל ה-VVV ב-SUV. לא צריך להגזים. צריך להיות מקצוענים. מקצוענים שפועלים בשבילך. בנק הפועלים. וויליאמס מביא את מכבי תל אביב ל-58. בני עכשיו. דלמנסון. דוקוטו. רובן בראון מנסה את הזריקה הזו מרחוק, לא פוגע בטבעת, והכדור הזה יוצא החוצה. לא, לא במשחק היום, בראון, הייתה לו זריקה חופשית לגמרי, וזה משחק עדין מבחינתו של פרנקו, יש לו את ברטימור על הספסל, אבל הוא כמובן לא רוצה לאבד את ג'יקובי. ווילבקין חופשי בפינה, והכדור שלו נכנס, ומכבי תל אביב ב-61-53, פסט זמן שלוקח דני פח. יופי של מהלכים של קינן אבנס. היחידה היומית, ואולי תזכו בשובר מתנת. רק בוובי, בשתי דקות תקבלו עד 9 הצעות לביטוח הרכב. אתם משווים בכלל? וובי, משווים וקונים ביטוח. פומה, המלבישה הרשמית של מכבי פלייטיקה תל אביב. פומה. בלונן, have fun. אני מעודדת רק את מי שנותן לי מור. כמה מהיר, ככה מהיר. מגוון רכבים, עכשיו במסירה מיידית. ביי אנד דרייב. כשאתם מזכירים דירה לדיירים שאתם לא מכירים, אתם מאמרים, לבדיקת רקע חינם, ייכנסו לוויצ'ק. ארבע מתשע לשלוש לסקוטי ווילבקין, ומתוכן שתי הזריקות האחרונות שלו, שהיו בניגוד לרוב הזריקות שאנחנו רואים מתרגילים. הנה כאן המהלך הראשון של המחצית, הוא בורח לפינה, מקבל את הכדור מאבנס, וזה המהלך האחרון לפני טיימאוט, לפני הטיימאוט שוב, חדירה, הוצאה, הכדורסל הכי בסיסי שמפעיל גרדי. יאן, עם ג'קובן בראון. זלמן סומר עם זריקה, וזה נקי וטוב. מנה, אם אנחנו איתך. דני פרנקו עם מסר מאוד פשוט ומאוד חד לשחקנים שלו. אם לא נזיז את הרגליים בהגנה, אם לא נהיה יותר אגרסיביים, לא נוכל לנצח את המשחק הזה. תודה, ווילבקין. עולה שם על הקו. איזו, איזה כדור פנטסטי לדרק וויליאמס, שגומר את זה בדן. דוקוטו עכשיו. אמרנו את זה הרבה פעמים מהעונה. בתוך הצפיפות של הרחבה, יש מעט שחקנים שמתמצאים כמו סקוטי ווילבקין. דוקוטו, יאן לשלוש, הכדור שלו בחוץ, עבירה. וויליאמס לא מסכים, אבי אבן לא חושב, אבל בינתיים יאן, בוא נראה שהוא בסדר. נתב שם מכה בנפילה. בוא נראה את זה. שחקן למות פציעות. וויליאמס קופץ עליו בקצה המהלך ודורך לו על הרגל. שריקה נכונה, אבל גם הכאב. זלמנסון ירד, אוהנס בפנים, ועכשיו ברטימור על המגרש במקום גיל בני. אז פרנקו הולך עם ג'קובן ועם ברטימור ביחד. יחד עם טוקוטו, אוהנס ויחד. בסוף דני יודע שהוא יצטרך את בראון בדקות האחרונות. אז הוא לא רוצה להוריד אותו לספסל על כשלא הולך לו. עוד כדור ליאן.
הפועל בתוך 4 דקות, בתוך המחצית השנייה, מגיעה ל-57 מול ה-63 של מכבי תל אביב. וילבקין. סורקין מגיע. עדיין וילבקין, ננסה עכשיו את זה. לא רואה אף אחד מהחברים שלו, נהלך על כל ההגנה, ואשתי, ברתי בור בצד השני, עבירה עליו. שנייה של אבנס. זה מתחיל מזה שבזריקה של וילבקין, אף אחד כמובן מהשחקנים של מכבי לא נמצא בפוזיציה אפילו להפריע לריבאונד ולברטימור לעבור את המגרש, אבל כל התקפה יש איזה שחקן של הפועל שקם ומחזיק את הגופייה בין השיניים. חילופים במכבי תל אביב, אם תחזיב ייכנס במקום אבנס. תחזיב עם 0 נקודות לשלוש הדקות ששיחק. אתם עם הבחירה לשחקן המצטיין במשחק, ממשיכים לעזור אותו בפייסבוק מסנג'ר של ערוץ הספורט. קולומביה, made for outside. עד 45% הנחה בביטוח המקיף, וגם אין השתתפות עצמית למצטרפים חדשים. מסעדת האצון, סטייק אמיתי אוכלים רק באצון. האצון, הבית של הבשרים. וודקה 3 קילוס, אולטרה פרימיום וודקה. להשיג ברשת בן המשקאות. ברטימור מדייק בשתי הזריקות שלו, ומקרב את הפועל רק למרחק 4. זיו עכשיו להתקפה. מול ברטימור, סורקין. ואיף תחזיב. רוצה שם את סורקין, איזה כדור של איף תחזיב. ורומן סורקין כל כך חכם, אופן, איך הוא נע עם כדור, בלי כדור. הוא בנה את המהלך הזה, הכדור היה אמור להגיע לסקוטי וילבקין, ברגע שהפועל סגרה את סקוטי. סורקין עודף את הכדור הזה. סורקין עודף גם את הכדור הזה לווילבקין. מחליט לקחת את זה על השמירה של יאנג ותופן את השלשה הזו. ומכבי בהפרש ביתרון 9. ג'ייקוב בן בראון, הפועל זקוקה מאוד לאיש הזה שבינתיים לא הופיע, אבל יש לה את בר תימור והאיש בר ציפור. לארי בר שתה ממעיין הנעורים היום. וילבקין בצד השני, העבירה טוקוטו. יש בעיית רגליים להפועל בעיקר אצל הגבוהים שלה, בעיקר אצל טוקוטו שעובד קשה מהתחלת המשחק, גם תסתכל עליו עכשיו, הוא נראה עייף, וילבקין שזיהה את זה, עקף אותו בדרך לסל. כאן, זה שניות אחרונות, תשומת הלב של ההגנה של הפועל תל אביב בווילבקין. וסורקין מסמן לזיו, בוא למהלך הזה, אני אתגלגל לסל, וככה זה ייגמר. אם אנחנו איתך לעדכון. אז מה שקרה פה זה שהעבירה נשחקה לטוקוטו, אבל במזכירות בטעות רשמו את העבירה הזו לג'יימס יאנג. הקרוז הודיע ג'יימס יאנג עבירה רביעית. כל הספסל של הפועל קפץ שהוא שמע את זה כי העבירה הייתה של טוקוטו. בסופו של דבר מה שקרה זה אי הבנה בין המזכירות לבין השופטים. העניין סודר, העבירה נשחקה לחובת טוקוטו. יאנג עדיין עם 3 עבירות. טוקוטו זו עבירה ראשונה. וילבקין על הקו מדייק בכדור הזה. כל כך הרבה במכבי, זה כמובן היד של סקוטי וילבקין במשחק נגד הפועל חיפה.
היה 2 מ-10 בערב 21 נקודות. כן, בהפסד לחולון היה 0 מ-7, שתיהן מה-3, היום הוא ב-5 מ-10 וב-21 נקודות. קובי בראון, קוטים מאשרים כאן נקודות, וגם עבירה. שריקה, כולם פה קופצים, אבל היה פה בבירור מהלך של קליעה. ועוד פעם, אותה תופעה שאנחנו רואים כל הזמן. זה לא רק שהגארד של מכבי לא מזיז מספיק טוב את הרגליים בשביל לעצור, זה שמאחורה לא מחכה אף אחד בחיפוי. ארבע ורבע האחרונות של רבע שלישי. לקובי מורן כבר עם 9 אסיסטים היום, יש לו גם 6 נקודות. סורקין ונאנלי. אורנס מולו מחליט להיכנס עם זה ומחטיס סורקין לעוד כדור חוזר בין 3 אדומים הוציא את זה לדרק וויליאמס לשלשה בחוץ, נאנלי עודף את זה קוקוטו גומר עניין יאנג לשלשה והכדור שלו בחוץ אבל אורנס מגיע ומכבי הייתה ביתרון 9, זה רק 3. מכבי צריכה לקחת טיפה אוויר. מהרגע שאבנס יצא, המשחק שלה התבלגן. ווילבקין. אפרופו התבלגן. לגמרי. אבי אבן מסתכל על הספסל שלו. יש שם פתרון, הוא לובש קופיה מספר 2. הוא מרים את קופיה מספר 8. נענה לי עבירה שנייה, ראינו את סיכנס. מכבי מעבר לתחום העבירות הקבוצתיות, הפועל רק עם 2. פסת זמן אבי אבן. היכנסו לאתר ערוץ הספורט, הנוהל אחידה היומית, ואולי תזכו בשובר מתנת. מלא בבקשה. מה כרטיס? אין לך אפליקציה? על כל תדלוק את צוברת כסף לקניות במנטה ג'ו. נגמר בתקו. ידעת ולא שלחת. שלחתי בלב. לא תשלח. איך תיקח? בירה מלכה. פומה, המלבישה הרשמית של מכבי פלייטיקה תל אביב. פומה. ג'יפ, קומפס החדש. החל מ-189,000 שקלים. בהספקה מיידית. אקווניר עכשיו גם בצבעי חוץ עמידים במיוחד לקרינת UV. אז מה הוחלט? נרלט. אז מי הגיע למאני טיים של הערב, או העונה, שלחו את המילה מאני טיים ואת הבחירה שלכם לפייסבוק מסנג'ר של ערוץ הספורט. מחמן, אשראי לעסקים, איתך במאני טיים. מחמן, איתך במאני טיים. הנה מישהו שבהחלט הגיע למשחק של היום, רומן סורקין, נוכחות, השחקן היחיד של מכבי תל אביב שיש לו היום נוכחות אמיתית מתחת לסל, וזה לא רק הפיק אנד רול הזה. עם ההטבעה בסוף, אלא בעיקר בריבאונד. אתה רואה אותו לבד נלחם, כמו שאמרת קודם, עם 3 אדומים, וגם אם הוא לא נוגע בכדור, הוא מצליח לעצור את זה שהפועל תרוץ לצד השני. קובי בראון על הקו. עכשיו ברטימור מקבל תדריך שם מפרנגו. הפועל מתקרבת עוד קצת. מנה, אם אנחנו קופצים אליך? דני פרנקו עם לא מעט מחמאות לדקות האחרונות של השחקנים שלו, בעיקר בהגנה. מה שהוא עוד אומר, יש לנו שתי עבירות לתת, תשתמשו בהם בחוכמה, לא לאפשר סלים קלים למכבי תל אביב. מאון מדי גם בכדור הזה, הוא מקרב את הפועל רק לכדי נקודה. וכמו בכל שני הרבעים, הקודמים גם ברבע הזה, מכבי עם איזה מומנטום, עם איזה בריחה, והפועל ככל שמתקדם הרבע, סוגרת ואולי אפילו עולה ליתרון ויכולה לעלות ליתרון עכשיו, היא כבר פיגרה ב-9 נזכיר. וברבע הזה זה נבע בין השאר מזה שאבי אבן דווקא במומנטום מוציא את אבנס, שהיה האיש שהניע את המומנטום הזה, והכניס את יפתח זיו, עכשיו הוא מכניס אותו על ידו, כי הוא חייב לתת לווילבקין דקות מנוחה. לייזר יהיה החילוף הבא גם כן. קוטו. אז הוא חוזר כאן עלי עכשיו. אבנס איתו. מול קולצ'וב. מה עול קולצ'וב?
שלישית קבוצתית של הפועל. סך הכל, עכשיו התבטא החילופים, בטוח חילופים, זלמנסון יחזור באדום, לייזר בצהוב, סורקין יורד. בדיוק רציתי להגיד לך שכמו שאבי אבן מחשב את הדקות של ווילבקי, דני פרנקו צריך לחשב את הדקות של טוקוטו. אומנם רק 21, שזה פחות ממה שווילבקין שיחק עד עכשיו, הוא נראה עייף, הוא לוקח על עצמו, כמו שאמרנו קודם, חלק גדול מהמשחק, גם במאבקים מתחת לסל, גם בניהול המשחק. נראה אם מכבי תל אביב תצליח לנצל את הדקות האלה שהוא יושב על הספסל. ננלי. ריינולדס רוצה את הכדור. עבירת תוקף של ריינולדס. מלווה כרגיל בשיחה הערה עם השופט. בוא נראה. כן, מה לעשות? לפעמים, ואנחנו רואים את זה גם בפלייאוף ה-NBA עכשיו, לפעמים העובדה שאתה יותר גדול וחזק היא דווקא מקשה עליך כשנצמד אליך איזה מישהו מלמטה, ואתה צריך לדעת לא לדרוס אותו, כי השופט לא ייתן לך את הדריסה הזאת. שלישית של ריינולדס. כאמור, הפועל יכולה לעלות עכשיו ליתרון. עם ג'קובן בראון, שמריח את זה ויורה מצוין, והפועל ביתרון 2. ננלי לוקח את זה, ריינולדס מחליט שהוא רוצה שלשה. לייזר כדור חוזר, עבירה עליו, אורנס. ג'וש אורנס הוא שחקן עם יכולת ניטור נהדרת, אבל הוא כל כך סומך עליה שהוא לא סוגר עם הגוף. ופה עוד פעם, אף אחד לא אוסף את השחקן עם הכדור, אני לא יודע כמה פעמים כבר במשחק הזה. דיברת לא מהר. הבנת. רול קולצ'וב. שלוקח לו את הכדור מצוין ונקי. שתי הדקות האחרונות. הפועל ביתרון 2. והכדור שלה עם ג'קובן בראון. רול לייזר. הוא מרגיש. יכול ללכת פנימה, אבל מאבד אותו. לייזר אוסף את זה ומחליט לחדור עד הסוף. ומחתי. מה עושה ריינולדס? מעיף את הכדור החוצה. ריינולדס. אאוט לגמרי. ווילבקין עומד לחזור. ננלי ירד. דקה 48, 72, 70. המשחק הראשון בסדרת רבע הגמר. בבטיבור. איבנס קולט את זה. ווילבקין מנופף בידיים, הוא רוצה את זה. איבנס מחליט לקחת. חודר עם זה עד הסוף, ומסיים. פעולה וירטואוזית שלו. ווילבקין בטענות לשופטים שנעשתה שם גם עבירה. בינתיים אורנס תופס אוויר, אבל לא מצליח לגמור את זה בדנק. די ברטולומיאו, תחנה אחרונה. ושוב מחטיא. לא, זאת הסריקה שהוא היה צריך לקחת. רק שהיו לו עוד שני שחקנים חופשיים? כן. והמתפרצת. לאור ביצועיו היום, ספק. 0-4 לדי ברטולומיאו הערב. ברטימור ל-3. הכדור שלו בחוץ. הפתעה ראשונה הערב. כן, ריינולדס כדור חוזר. שוויון 72, 40 שניות אחרונות של רבע שלישי. ריינולדס לוקח את זה. איבנס. ווילבקין משחרר את עצמו לשלשה, ומחתי, אבל לשם העבירה. שלישית גם של ג'קובן בראון. נראה אם ומתי זה כבר לא יקרה ברבע הזה. דני פרנקו יחזור לאזורית שהלכה לו יפה מאוד ברבע השני. הוא חשש לעשות את זה לנוכח תצוגת השלשות של מכבי בהתחלת הרבע הזה, מתישהו יצטרך אותה ולו בגלל עניין העבירות. אתם מוזמנים להמשיך לבחור את השחקן המתאים במשחק בפייסבוק של ערוץ הספורט. עכשיו בקאווי, מלאי ענק של רכבים באספקה מהירה. רוצים לחזור למשחק? שופרסל מציעה הלוואה לכולם עד 200,000 שקלים, כוכבית 5083. פומה, המלבישה הרשמית של מכבי פלייטיקה תל אביב. פומה, סדרת X3 החדשה, עכשיו בגרסאות בנזין, פלאגין הייבריד או חשמלי מלא.
ווילבקין בשני הרבעים האחרונים בדרבים של העונה הרגילה 0 מ-10 מהשדה ומדד מינוס 3 במצטבר. לא הערב. לא הערב. 24 נקודות לסקוטי ווילבקין, אבנס יורד, דרק ווילם במקומו. אין עבירות לתת לשתי הקבוצות. הלאה חברים, עכשיו אתם, עכשיו אתם, אתם נגידים לי פה עד אחד, אתם רוצים גם בלגן. ברטימור, קולצ'ו, הבדל של 8 שניות בין השעונים, בני לברטימור, 6 שניות, 5 שניות, הנה בר ייקח את הכדור, קצת מסתבך איתו, 3, 2 שניות, הנה הזריקה שלו, לא טוב, הכדור הזה יוצא החוצה. יש של מכבי תל אביב, ל-5 שניות ו-9 עצירות. לא הייתה שום, בכל ההתקפה של הפועל, לא היה מהלך שיגרום לזה ששחקן יוכל לעבור את השחקן שלו בכדרור. כולם, ידיים! רייזר וריינולד שיורדים, חנה לי ואבנס בפנים. לא רוצה לשמור. לא, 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 נגמר, נגמר, שש שניות, מספיק זמן לווילבקין לעבור את המגרש בצד אחד. לא ביד, בארבול, בארבול, בסדר. שבעים וחמש, 72 דיברת עולמי הוא מכניס. סקוטי ווילבקין שלוקח את זה. ומחתי, אבנס מנסה להגיע לכדור חוזר. דיברת עולמי עולה שלשה. וגם היא לא נכנסת. סיומו של רבע מספר 3, 75-72. מיד, 10 הדקות האחרונות. וזה רק המשחק הראשון שלה. ככה בין. מה צריך לעשות לעבור את המסלול בזמן הקצר ביותר? בוא נראה מי יזכה בפרס מתנת ליגת וינרסל. עמית, אתה מוכן? שרון מוכן? אז סדר! כך חבר רבע. שתי שניות כבר עברו, סלאלום. צעד אחרי, צי לקלוע, יפה מאוד, לחלק השני. למסור את הכדור לתוך המתקן, למסור אותו, לא פייר, וואו, איזה זריזות. 12 שניות כבר עברו, לחלק השלישי, מי כמה שעות. בחמש הדקות האחרונות, היום הוא בא אליהם חם. אכן, רבע שלישי לווילבקין, 14 נקודות, 3 מ-4 ל-3, 5 מ-5 מהקו. ג'קובן בראון ברבע השלישי, 8 נקודות, 3 אסיסט עם מדד 13. מחממים את הידית, שני. אכן, זה המצב של הרבע הרביעי. ושלשות ברבע השלישי, שים לב, מכבי 5 מ-9, הפועל 2 מ-6. אבל יאללה, משחק חדש עכשיו. דיווח כפול, קפלן נתחיל איתך. אבי אבן אומר, ולא בפעם הראשונה היום שהמפתח הוא הגנה, אומר בהתקפה הכל בסדר, אבל בהגנה, והוא מוסיף ואומר הריכוז בהגנה. אחר כך מוסיף ואומר, ספציפית לשחקני הקו האחורי שלו, אומר תהיו מרוכזים, תהיו עקביים, תטישו אותם. דני פרנקו, גם הוא לא בפעם הראשונה מדבר על נושא הריבאונד, אומר זאת צריכה להיות עבודה קבוצתית של כולם. בהתקפה הוא מבקש כל הזמן לנסות ולהביא את השחקן של ג'לי ריינולדס לפיק אנד רול, ומשם להתחיל את התרגיל. בינתיים ניסיון מרחוק, עבירה נשרקת לחובתו של סקוטי ווילבקין. You are backward, and then as soon as you pick up the ball, you go forward into his body. As long as, listen, I didn't finish. As soon as you went to the air, you dash the landing foul, on the landing foul. But you go forward. I stepped on his foot. But you go forward. As soon as you want to be a wiggle, that's it. אסטרון צודק, הקלה צריך לתת לו את האפשרות להשלים את תנועת הקליעה שלו. וגיל בני מראה לנו 3 זריקות שכולם התגלגלו, זאת אומרת, איך להיות 50% ולהשיג 3 נקודות. ווילבקין עכשיו להתקפה, אנחנו בשוויון 75, נכנס שם על הגוף של ג'קובן בראון, הוא מסיים את זה ב-2, 26 נקודות לסקוטי ווילבקין. ג'קובן בראון, טוקוטו. נחסם שם פעם אחת. רע מסמנים בשופטים. על זלמנסון בריבה. מבחינת אבי אבן, אני לא כך ברור לי מה התרומה של ג'יין ריינולדס נותן לו, וזה לא רק היכולת של ריינולדס, זה גם אי ההתאמה שלו לסוג המשחק שמתפתח פה. סורקין, בסך הכל, כמה דקות נתן?
19 דקות, הוא שחקן צעיר. התרומה שלו, ההתאמה שלו לסוג המשחק הזה הרבה יותר גדולה. זלמנסון מדייק, פועל עם 5 נקודות מן הקו בפתיחת הרבע הזה. אוקיי, ווילבקין, שוויון 77. עובר שם את זלמנסון כדי לחדור פנימה, עבירה עליו. מכבי מבקשים בלתי ספורטיבית על ההמשכיות של הדבר הזה, זה. כן, אבל אתה יודע מה הבעיה עם הדבר הזה, ואנחנו רואים את זה הרבה, שהשחקן עם הכדור, ווילבקין במקרה הזה, הוא זה שממשיך את התנועה כי הוא רוצה לקבל זריקה על הסל. ואז זה הופך לספק בלתי ספורטיבית, למרות שכאן לא הייתה בלתי ספורטיבית בעיני. ווילבקין, כן, ווילבקין נמשיך את התנועה. זה הפאול. זה הפאול. אולי לא על הכדור? למה לא על הכדור? אם זה מי עם יד שמאל, הוא הולך על היד... רגע. היד של זל... לא. עכשיו, על הכדור. אבל זה חזק. עכשיו, השאלה אם זה חזק... אם זה... אם זה... מגע קשה הוא מוגזם. לא, מחזיק אותו. לא. נכון? רגע, אנחנו בטוחים. מגע רגיל? אין פה שיא אחד או שיא שתיים. לא, זה הייתי מגע רגיל. עוד פעם. נכון. טוב מגע, הוא ממשיך כשאר יפה הוא רגיל. כן. רגיל, די. בביט של זלמנסון, זו עבירה רגילה מפעמים לשופטים. כן, זה מה שהיה באוסטרון כדרכו, החלטי. הקהל לא יזיז אותו. אז מראים לנו את שמעון מזרח. יש מסורות. זה אוטומטי, אתה מה הולך באופן אוטומטי לשם. זה רובוטי, אתה אומר. ווילבקין כדור שני. מדייק. לא מכיר מסורת. לא שמע על זה. 28 נקודות לווילבקין. והוא יאנג עכשיו. הולך לג'קובן בראון. מול די ברטולומיאו. יאנג, אל פלייזר, כדור שלו בחוץ, ריבאונד בידיים של טוקוטו, בני עם ג'קובן בראון. עבירה תוקף. תוקף. ג'קובן זוהם. עבירה רביעית. לא יודע על העבירה הזאת, אבל כך או כך, הגיע זמן ברטימור והפועל תל אביב. ווילבקין להתקפה עכשיו, מול גיל בני. עבירה אותו לריינולדס. טולומאו לא מצליח להשתלט על הכדור. ג'קובן בראון גונב לו. ג'קובן עצבני. משאיר אותו טוב לטוקוטו, זריקה פנויה ומדויקת. שוויון 79. סורקין עומד להיכנס. די ברטולומאו ממשיך לקבל קרדיט מאבי אבן וממשיך לזרוק. וממשיך להיראות ככה. ריינולדס. ובלייזר. יופי בלייזר! יופי צ'ייס!
חיתוך מצוין של עוז רנולדס, חיכה וחיכה וחיכה, ועכשיו גם הרוויח את זה שסורקין לא יחליף אותו כי הוא היה בדרך. בינתיים בני שם מסתבר, אבל יש עבירה עליו. רנולדס מקבל פה את הכדור בפוסטה. ברגע שמגיעה העזרה, תכף תראו, מגיעה העזרה של יאנג, זה אומר שבלייזר חופשי, ובלייזר עושה את הדבר הנכון וחותך לסל, מאפשר, יוצר זווית מסירה לרנולדס. יאנג יכניס כדור. לא שקר. לבני. יאנג. רנולדס מוריד כדור, חוזר. אשר אותו לווילבקי. אבנס. עודר כל הדרך, הוא מסיים בשתיים, אבנס, ממשחק למשחק, הופך להיות שחקן כל כך קריטי במכבי תל אביב. הוא חזר לליגה הישראלית, ובליגה הישראלית יש לו יתרון אתלטי אדיר על כל שומר שלו. ראינו את זה גם במשחק נגד הפועל חיפה. וואו, הכדור נעטף על ידי רנולדס, בעיניים של אבנס עכשיו. שולח את זה לווילבקי. שלשה שלו, בחוץ. לייסר מצליח להשתלט, רנולדס מתחת לסל, ומכבי ב-85-79. ברטימור עומד לחזור, והפועל כדי לעשות סדר. כן, וכדי להחזיר אנרגיה, כי הקפיצה של מכבי בדקות האחרונות היא בעיקר מפני שהיא יותר אנרגטית. טוקוטו לאורן. בני. וואו. האם טוקוטו רואה את השעון? הכדור הזה נלקח לו, רנולדס. ווילבקין עכשיו מול בני. מכניס את זה לדרק וויליאם. פאול ג'קובן בראון. חמישי. 85-79, ג'קובן בראון עבירה חמישי. דני פרנקו אחר עם החילוף הזה, גם היה צריך לקחת טיימאוט קודם. והבעיה הגדולה שלו היא לא רק זה שהוא מאבד עכשיו את ג'קובן בראון, והם מקבל עכשיו טכנית. איך הוא עובד? הוא דודה איתך! הוא דודה איתך! בואו דודה איתך! פסק זמן טלוויזיה. פסק זמן טלוויזיה הזה, זאת הכללה של דני פרנקו. הוא רצה למשוך עד פסק זמן הטלוויזיה הזה כדי לא לאבד טיים אאוט, ובזמן הזה מכבי בוק פעם מת להיכנס. כן, וג'קובן בראון קיבל את החמישים. השופטים מבקשים לקחת זמן הזמן, תופסים מרחק משם, הקבוצות בפסק זמן כרגע 85-79. בואו ניתן רגע את מצבת העבירות. אז כאמור, ג'קובן בראון בחוץ עם 5, זלמנסון עם 4, יאנג עם 3. במכבי תל אביב 3 לווילבקין, 4 לריינולדס. אלה הבעייתיים העיקריים. כן, העבירות של ריינולדס הם לא באמת בעיה ממילא לדעתי. סורקין עומד להחליף אותו. בצד של הפועל, פרנקו, יש בעיה, מפני שמצד אחד אתה רוצה להטריף את השחקנים שלך שילכו ויזכרו את החיסרון של 6 או אולי 8 נקודות שיהיה להם בסוף ההתקפה הזו. מצד שני, מה שהפועל צריכה עכשיו זה ראש קר ולא להשתולל, כי ההשתוללות הזאת, איך כמו שהמשחק הזה התפתח, עובדת לטובת מכבי. אז הפועל על המגרש עכשיו עם ברטימור. מנה אמר קופצים אליך להתקום. דברים די מעניינים של דני פרנקו בפסק הזמן הזה אומר להם, מה שהיה פה סביב ג'קובן בראון והשופטים נגמר, ההצגה הזאת נגמרה, אנחנו שוכחים מזה וחוזרים למשחק פוזשן אחרי פוזשן, ושוב מבקש בפעם המי יודע כמה הערב עבודה יותר טובה בריבאונד.
גם דני מרגיש את מה שדיברתי עליו לפני שנייה, שהפועל צריכה איכשהו למצוא דרך להיות רגועה. אם היא תיכנס לתוך הטירוף הזה, גם לכעס על השופטים וכן הלאה, המשחק הזה ירוץ לטובת מכבי וירוץ בגדול. די דני, דני מספיק. עדיין שם על האוזן של אסטרון. נתן עוברים אליך. אבי אבן אומר לשחקנים שלו, הגענו עד הלום וליתרון הזה בזכות הרוגע שלכם, בזכות החוכמה שלכם, וזה בדיוק הרגע לשמור עליהם, הרגע הזה שבו הפועל תל אביב מנסה לכפות את האנרגיה שלה למשחק. תמשיכו להביא את האנרגיה שלכם, תמשיכו לשחק בחוכמה, וזה ימשיך ככה מבחינתנו. קבי על המגרש עם ריינולדס, לא עם סורקין, יחד עם וויליאמס, לייזר, אבנס ווילביש. יוסי וויליאמס בדיוק את הכדור הזה, 87-79, עוד הרבה זמן לשחק כדורסל, 6:23. לא בני, אורנס יאנג לבני, ווילביקין איתו, ברטימור החליט להיכנס עם זה, וויליאם שם עם הגעת, חדור של מכבי תל אביב, לאות מתפרטת, לייזר פינה אחת, ווילביקין כנף רחוקה, הולכים לאבנס, ריינולדס אומר לו, זוז לצד השני, אבנס מרים את זה לוויליאמס, מכבי מחפשת את השואו טיים, והפועל תעניש בצד השני עם יאנג, בשתי נקודות, וגם עבר. כן, הייתה טעות של אבנס במהלך הזה, אבל קודם ראינו את מה שחיכינו לראות ממכבי מהתחלת המשחק, וזה חיפוי הגנתי, דרק וויליאמס נתן אותו, ופה הוא לא מצליח לבוא לגמולו בגלל מסירה לא טובה של אבנס. יאנג בצד השני, 17 נקודות הערב. וויליאמס כדור חוזר. 87-81, 5 דקות, 40 שניות לסיום. רוטי ווילביקין להתקפה מול טוקוטו, ריינולדס יוצא את הכדור, זה אצלו, טוקוטו על הגב, נתחיל לקחת זריקה קטסטרופלית. אתה יודע מה, במקום ווילביקין אני אפילו לא מוסר לו את הכדור פנימה, דברים כל כך הרבה יותר טובים קורים. טוקוטו מחטיא, יאנג מנסה לתקן, זה בידיים של ריינולדס, שחרר את זה לאבנס. סורקין עומד להיכנס לאבי אבן נמאס מריינולדס. אבנס עד הסוף, עם הנקודות וגם עבירה. כן. מכבי תל אביב תנצח את המשחק הזה דרך הגרדים שלה, לא דרך הגבוהים שלה. שיש להם עכשיו יתרון פיזי כמעט מוחלט על השומרים שלהם. ולזה באמת רומן סורקין יותר מתאים, ולא צריך לשחק עם ג'רי ריינולדס. סורקין על המגרש במקום ריינולדס. זה מביא את מכבי תל אביב ל-90-81 של הכל. 5 הדקות האחרונות, שתי הקבוצות עם 4 עבירות קבוצתיות. מעכשיו הכל, הכל, הכל זריקות. יאנג לוקח את זה לברטימור, טוקוטו, אננלי, מסירה שם על הרצפה, אורן שם מצליח להרים את זה ולהשיג קצת. רוטי ווילביקי אנלי, אבנס, 6 שניות נותרו לו להתקפה מול קולשוב, מוכנס לקחת עליו את הזריקה ותופר את השלשה. 47 נקודות מתחלקות בין אבנס וויטבקין, זה נקרא יתרון בגרדים. רון השיא של מכבי תל אביב הערב, 10 קולשוב עכשיו. יאנג עם ברטימור עולה ווילביקין, לוקח לו את הכדור נקי, מכבי עם 3 מול 2,
וויל בקין עכשיו, ההגנה של הפועל מסתדרת, ואצל אבנט למכבי יש זמן. וויל בקין, הולך לננה לי עם כל שור. מגיעה עזרה. ננה לי מחטיא, והנה מגיע משום מקום, גלייזר, לעוד שתיים. פשוט תענוג גלייזר, אתה יודע, הוא לא מקבל כדורים בהתקפה, הוא בסך הכל סוג של נציב שם, אבל הוא לא מפסיק לזוז ולא מפסיק לייצר לעצמו דברים מכלום. מרטי באור. לא קוטו. עבר הלאה. קאבי משאירה את דוקוטו חופשי על השלוש, היא יודעת שהוא לא יזרוק משם. כמו אתם ממשיכים לפרוט את הקנה מזיין במשחק, עושים זאת בפייסבוק מסנג'ר של ערוץ הספורט. מיטב, חיסכון פנסיוני, השקעות ומסחר בבורסה. מיטב, a world of opportunities. פטישון, לך על הנטר. הנטר, אל תהיה ילד. נטו תכנון פיננסי, מדויקים לעתיד שלך. כוכבי 90-62. פומה, המלבישה הרשמית של מכבי פלייטיקה תל אביב. פומה. הספורט, הנוהל החידה היומית, ואולי תזכו בשובר מתנת. קחו את החלומות שלכם ברצינות, על צ'ולר שחם. דלק אוף, רכב חשמלי און, בלעדי באלדן. ג'ק ES2, החל מ-125,000 שקלים. אלדן. Give yourself a 10 out of 10. XL10. Different people, different energy. גרינוורקס, כלי גינון למקצוענים, גננים וקבלני גינון. גרינוורקס, כוכבית 56-82. סוניק טס למקדונלדס, הישר מהסרט החדש, סוניק 2. עכשיו, ברוכות הילדים למקדונלדס. באש או קש, אל תצא קרח מכאן ומכאן. על פסים שמפו קפאים, למניעה ולטיפול בשיער דליל. מזכיר לכם את משחקי הליגה הצרפתית בשידורים ישירים, מונפליה נגד פריס סן ז'רמן בשבת ב-10. תהיו איתנו. אנחנו לשלוש ברבע האחרונות של משחק. מכבי תל אביב למגרש עם וויל בקין, אבנס, לייזר, ננה לי וסורקין. הפועל תל אביב עם בר תימור, קולשוב, טוקוטו, יאנג ואוהנס. מה נעים אנחנו אצלך? נספר שלפני פסק הזמן, החשת של קובן בראון יצא בחמש עבירות, הוא מתקרב ככה לאזור שבו יושבים מועדי מכבי תל אביב. חלקם ככה מקניטים אותו, שקובן אפילו עונה לה, מתפתח איזשהו עימות מילולי בינו לבין מספר אוהדים, עד שכמה מאבטחים מגיעים ומשיבים את הסדר על כנו. במהלך פסק הזמן, מה שאומר דני פרנקו לשחקנים, אני לקחתי את הטיימאוט הזה כי יש לנו הרבה מאוד זמן, 3 דקות זה בסדר, תשמרו על השטף, וגם מבקש ללכת הרבה פנימה עם מכבי תל אביב מעבר לתחום העבירות. תודה. טוקוטו בינתיים משאיר 2 נקודות שם על הקו. הבעיה של פרנקו זה שטוקוטו נופל מהרגליים כבר מאמצע המחצית הזו. כן, צריך לומר, התרעת בעניין הזה, בעניין הדקות שלו. ועכשיו הוא כבר עייף. וויל בקין. 4 שניות לזרוק. צריך לקחת את אוהנס. וגם לעשות את זה באופן וירטואוזי. 97-83 למכבי תל אביב, 2:40 לסיומו של משחק מספר 1. תימור יאן קולשו, מכבי תל אביב חטיפת כדור שם, בלייזר, אבל יאן תוסף את זה, נסתיים לשעון ה-24. לשחק עם ג'וש אוהנס בתור סנטר זה לוותר על העמדה הזאת לחלוטין. הוא כאילו לא מתערב במאבקים פיזיים מתחת לסף. טיים לסיום המשחק הזה שהולך ונצבע בצהוב לראשונה העונה, צריך לומר. 97-83 ננלי מחטיא, סורקין מנסה לתקן, גם בלייזר שם במאבק, נאבק על זה, זה של הפועל בסופו של דבר עם בר תימור, שולח את טוקוטו ל2 נקודות. כן, אבל המאבק הזה של בלייזר וסורקין, זה
המהות של מה שקרה פה הערב. מכבי תל אביב עם 18 ריבאונדים מתחת לסל של הפועל. הפועל עם 23 ריבאונדים בהגנה, וזה הרבה שני הישראלים האלה שעושים את המלחמה הזאת. Evans will begin. Dean, רודי של הפועל, עם קולצ'וב שמנסה שלשה ומחטיא אותה. נענה לי כדור חוזר. עכשיו בעסקי המסר למשחק הבא. אם כי צריך לומר, אופר, המשחק הזה הולך למכבי תל אביב, אבל הסדרה הזו, ההפרש הזה אולי באמת קצת משקר, זה משחק צמוד כמעט לכל אורכו. אמרתי את זה ממש בהתחלת המשחק. למכבי תל אביב הזיע פה. כן, אם הפועל תל אביב תיתן לסדרה הזאת ללכת לכיוון של ריצה וכישרון ותחרות קליעות, מכבי תל אביב תטטה אותה. זה גם לא מה שהיה במשחקים שבהם הפועל ניצחה, וזה הסיפור הגדול לקראת המשחק הבא בדרייבינג. 15 הפרש לזכותה של מכבי תל אביב. בני להתקפה. הדקה האחרונה של המשחק הזה. זאת מרחוק נגמר בידיים של טיברטולומיאו. אבנס. 18 נקודות לקינן אבנס, 31 לווילבקין. והנה גם סורקין רוצה שלשה, אבל משם הוא לא קולע. שלושים השניות האחרונות של המשחק. הסימן נקייה שם, אבל זה יהיה של הפועל קולצ'וב. הריקה מרחוק והשלשה הזו נכנסת מהידיים של רזאדה. 20 השניות האחרונות, אבי אבן מסמן לא לשחק יותר. ווילבקין יוריד את השעון, ובינתיים המאמנים הלכו ללחיצות היד בין אבי אבן לבין דני פרנקו. מכבי תל אביב 1, הפועל תל אביב 0. פתיחת סדרת רבע הגמר, ניצחון ראשון העונה למכבי תל אביב אחרי 3 הפסדים צורבים, אבל הסדרה הזו הבטיחה